היי לכולם. כמה חברים ביקשו ממני שאני יקליט את המשחק טסט דרייב אולטימט 2, והנה בבקשה, שווה, משחק ממש נחמד, יש פה הרחבה מדהימה לגמרי. משחק ישן, אני זוכר שהוא יצא בערך משהו כמו חצי שנה נדמה לי לפני הבטלפילד 3. משחק, מי שאוהב נהיגה ממש שווה, כאילו הגרפיקה פה ממש נחמדה, אמנם זה לא גרנד טריסימו אבל אין מה להגיד, באמת משחק טוב, מאתגר, יש לו הרבה מאוד שחקנים באונליין כמו שאתם תראו עוד מעט. זהו בגדול, בואו נתחיל. דרך אגב, הגבירו לי את ההקלטה פה בערוץ למעלה מרבע שעה, בגלל שאני כבר מ-2004 נדמה לי, מ-2005, יש לי את הערוץ, אז מעל רבע שעה עד 2 ג'יגה. אני יכול להקליט בלי שום חשבון בכלל הקטעי וידאו שאני עושה. כמו שאתם רואים, יש פה את ה-ABC, שכל קטגוריה זה שונה. A זה... התחלתי דווקא עם ההרחבה. לא טוב, לא, אני לא רוצה את ההרחבה, את ההרחבה אני אראה לכם בסוף. בגדול זה הקזינו, וזה השחקני אונליין, כמו שאתם רואים, ויש פה הרבה שחקנים אונליין. זה קזינו לכל דבר, באמת קזינו לכל דבר, אני יכול לשוטט ולהיכנס כאן לרולטות וכל הדברים האלה. יש כאן את הלידרבורד של השחקנים שיש להם כשגרפו הכי הרבה כסף, יש כאן פוקר, זה חדר VIP, זה למעלה מדרגה מסוימת, אני יכול בעצם להיכנס ולשחק על סכומים עצומים. קאש גיים פוקר, כמו שאתם רואים בפינה הימנית למעלה, יש לי כרגע 0 יורו, אבל אני, זה הסלוט משין, שזה אחד הדברים הכי מדהימים. כמובן שאני יכול לעשות לה, אם אני רוצה, איך אני עושה את זה, רגע, תכף נראה איך אני עושה, ככה, אני יכול למשל לפגוש כמו בפלייסטיישן הום, אני יכול פשוט לדבר עם אנשים. מה זה הברקים, בוא נראה. הפסדתי כאילו. יש פה כל מיני, זה ההרחבה של המשחק, כמו שאתם רואים המכוניות פה, הגרפיקה המדהימה, זה R8 קופה. קיבלתי הזמנה, אני ממש לא מעוניין בה. זה R8 קופה, המודלים של המכוניות בכלל במשחק מאוד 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 דומים אחד לשני, כאילו במציאות, משחק פשוט מדהים לגבי המכוניות, פשוט מדהים. כמו שאתם רואים, אני יכול לפתוח ולסגור את הדלתות, גם את הדלת הזאת, אני יכול להיכנס לתוך המכונית, אני יכול להרים את החלון, אם תשימו לב, תראו שאני מרים את החלון למעלה, מוריד אותה, אני יכול להתיישב בתוך הרכב, אתם רואים? אני לא יודע אם אתם שומעים את הרעש של המנוע, אבל הרעש פה חבל על הזמן, הסאונד של המשחק מדהים. אני יכול לסגור את הסאנרוף, תכף נראה אם זה עובד לי, הנה הסאנרוף נסגר, אני יכול לצפצף, אני יכול לפתוח את החלון, לפתוח את הדלת, זה בכל בכל המכוניות שיש, זה כזה, הנה אני סוגר את החלון, בואו נצא מזה, זה לא מעניין אותי. אני רוצה להגיע בעצם לעצם המשחק, זו ההרחבה שאתם, מי שיש את זה יכול בעצם, מי שיש את המשחק יכול לעשות את ההרחבה הזאת, היא לא עולה הרבה. בגדול זה הדילר, אני יכול לקנות לי הסימונים, יש לי כרגע בחשבון בכלל של המשחק 1,734,888 דולר כביכול, ואתם רואים, אני יכול לקחת כמה כסף שאני רוצה מהחשבון, פשוט לשחק בקזינו, או שאני מרוויח או שאני מפסיד. אני יכול גם כן
לקנות כל מיני בגדים, וככה בעצם אני משפר לי את ה-XP כביכול, ואז אני פותח לי דברים חדשים. למשל, בואו נראה לכם את זה. אני יכול להיכנס, זה הארון בגדים שלי, אני יכול להחליף בגדים אם אני רוצה, זה כמו מלתחה פה. כל מיני דברים להחליף, זה לא מעניין. בואו ניכנס לעצם המשחק. סך הכל המשחק עצמו זה עולם חופשי. זה עולם חופשי, בואו נצא מהקזינו. אני בוחר לאיזה אי לרדת, אני אעשה את ה-Y. זה עולם חופשי, בגדול המשחק עצמו עולם חופשי. אתה מתחרה נגד, אפשר להתחרות נגד שחקני אונליין, ויש כמו שאתם ראיתם הרבה. וכמובן הסינגל פלייר, שהוא מאוד קשה, הוא מאוד ארוך. לפני כל תחרות או סגנון נהיגה או לקבל את הרישיון, אתה צריך לעבור מבחנים, והמבחנים עצמם מאוד, אבל מאוד קשים. קונים בתים, אתם צריכים לקנות, זה המכונית שאני כרגע נוהג בה. כמו שאתם רואים, המזג האוויר הוא כמו ב-GTA, הוא משתנה. לפעמים יורד גשם, אז הכביש חלק, קשה יותר לנסוע. כל הכתובות שאתם רואים, למשל הצהוב הזה והאדום בצד שמאל, אלה שחקני אונליין. אלה שחקנים שפשוט משחקים, ואני פשוט יכול להתקרב למישהו, לתת לו הבזק עם האור, אם אתם רואים את האור הזה, שאני מהבהב לו, ואז בעצם אני מזמין אותו לצ'לנג', איזשהו סוג של תחרות, שאפשר להרוויח כסף. אם אתה מפסיד, אתה משלם לו. אם אתה מנצח, הוא משלם לך כביכול. וזה גם כן, זה רנק, זאת אומרת, זה נכנס ללידרבורד של המשחק, ואתה קובע את המעמד שלך משך הזמן. כמו למשל, יש כאן מפה ענקית, מי ששחק בברנאוט זוכר, יודע בדיוק על מה אני מדבר. המפה עצמה זה כל האי. יש פה, בואו ניתן לכם דוגמה, צ'לנג' של המשחק, של הסינגל פלייר. למשל, כאן אני צריך להגיע מנקודה לנקודה. אם אני מצליח, אני עשיתי כבר 4 פעמים, אם תשימו לב 4 מתוך 20, אם אני מצליח אני מקבל 28,000 דולר בכל מיני מכוניות. אם אני רוצה, אני פשוט נכנס ומתחרה. זה בעצם המשחק, הסינגל פלייר עצמו. אני אמנם זכיתי בכל התחרויות האלה בצ'מפיונשיפ. בגדול, אם אתם תראו על כל מסגרת כזאת עיגול מסומן V, זה אומר שעשיתי את זה. וזכיתי בסוף, אחרי שאתם עושים את כל השישה האלה, אתם מתחרים על 150 אלף דולר, וככה כביכול אתם רואים בצד ימין למעלה 1,734,888 דולר. אני כרגע נוסע על יגואר XKR. המפה עצמה היא מפה ענקית, אפשר לנסוע ולנסוע ולנסוע. רציתי להראות לכם עוד משהו, שנייה, אני אראה לכם שנייה, זה עושה כרגע סייב. הסייב כאן הוא אוטומט. רציתי להראות לכם פה עוד משהו, יש לי פה רכוש. הנה, זה למשל צ'לנג'ים של שחקני אונליין ברשת, שהם מציבים לך, הזמנות האלה מציקות לי, מזמינים אותך בעצם לתחרויות שהזוכה פה, למשל פה הוא זוכה ב-12,250, פה ב-14,000 דולר, פה ב-14,000 דולר, 12.5, פה ב-8,750. זה צ'לנג'ים שאתה בונה בשביל שהשחקני אונליין כאילו יתחרו נגדך. כאן זה בעצם מראה לך את כל הבתים, הרכוש שאתה יכול לקנות. למשל, פה יש בית עם שתי מקומות חנייה. כל הזמן שאתם עוברים תחרויות, אתם צריכים לשדרג את המכוניות, לקנות מכוניות יותר טובות. אז בכל בית כזה יש בין 2 ל-40 מקומות חנייה, אז תלוי באיזה בית. וכל בית יותר יקר מהשני, בשביל זה הסכומים האלה, אני לא שווה לי ללכת לבזבז, כי אני עוד לא סיימתי את המשחק. יש לי עוד הרבה רישיונות לעשות.
בואו נראה לכם בית שאני קניתי ותשימו לב איזה מכוניות יש. למשל בבית הזה, וואלה, בואו ניכנס לפה, לא, שנייה, בואו ניקח בית עם יותר ממקומות חניה. הנה, פה יש שלושה, פה יש שלושה מכוניות. הנה, יש פה את המרצדס, את האסטון מרטין ואת היגואר. בואו ניכנס פנימה ותראו למה אני מתכוון. זה מה שנקרא עולם חופשי. אתה פשוט מסתובב, קונה בתים, משדרג אותם, ועל כל פעולה כזאת שאתם עושים, על כל פעולה כזאת שאתם עושים בעצם, אתם מקבלים נקודות, שהנקודות עצמם, הנה, למשל, תשימו לב, יש לי 7 בתים ו-13 מכוניות. 13 מכוניות זה מחולק ל-7 בתים, כל בית או כל כמה בתים בעיר, וככה אני יכול ללכת ולשדרג את הדברים. בואו ניכנס שנייה לגראז'. זו למשל דוגמה של חניה אצלי בבית. זה אחד מהבתים, יש לי 7 בתים, זה אחד מהבתים. וואי וואי וואי, ההזמנות האלה. ההדפס של הקריש למשל, מה שהדפסתי פה על המכונית, על הגג, זה מביא לך כאן, זה מביא לך את כל את כל הנקודות, זה אקספי, אתה רוכש אקספי, אתה פותח לך עוד דברים. זה המרצדס, SLK 55, AMG, מי שלא יודע, AMG בעצם זה הדגם המפואר של מרצדס. תשימו לב איזה יופי, איזה יופי הרכב בפנים נראה. גם הנהיגה עצמה, הנהיגה עצמה היא מרשימה מאוד, כל מכונית עם התנהגות כביש אחרת. אתם לא תראו מכונית שדומה למכונית אחרת, אין דבר כזה. סיבובים יותר קשים, תאוצה, ברקסים, הכל שונה, כל מכונית שונה. אם תשימו לב, בצד ימין יש לכם את כל הפרטים על המכונית, למטה אתם תראו כביכול אין כניסה, 2 ו-V1 בשלישי. אז בשתיים אין כניסה, אני לא פשוט, לא עשיתי, לא ציירתי על המכונית, לא צבעתי אותה, לקחתי אותה ככה, ובמנוע שיפרתי, אז רשום לי V. עשיתי, אם אתם רואים את הספידומטר למטה, אתם תראו, רשום 6, עשיתי את הסך הכל 6 קילומטר, וכמובן, כל הספיד והברייקינג, כל המידע. הדיפקטלי זה שלושה, כביכול שלושה צורות של אגה, זה שלושה כוכבים, שזה באמת מכונית קשה לנהיגה. יש לה, היא, אם פותחים מהר מדי, אתה לוקח סיבוב, אתה פשוט עושה צלחות. בוא נסגור את הדלתות. שלא יתלכלך לי מהאבק, חבל. מכונית יקרה הזאת, תראו איזה יפה היא. זאתי כמובן היגואר XKR, שזה מה שנהגתי בה מקודם. כמובן שאם אני לוחץ אני יכול להיכנס ולהשוות בין מכוניות, אבל בוא נעזוב את זה. זה המרצדס כמו שאמרנו, וזאתי אסטון מרטין. זו אסטון מרטין, זה המכונית של ג'יימס בונד, מכונית טובה מאוד, ממש אהבתי אותה. עכשיו מה שכן, בוא ניכנס, לא, רק רגע, כל הלוח מכוונים של הרכבים עובדים, מד הטורים, הספידומטר, רואים את זה גם על המסך ורואים את זה גם על הרכב עצמו. זאת אומרת הכל פה מציאותי, זאת אומרת הם לא, הם לא נתנו לכם אפשרות, הם לא נתנו לכם איזה אשליה שכביכול הם לא עשו את הדבר האמיתי, הם השתדלו לעשות את הדבר הכי אמיתי שאפשר. עכשיו מה שראיתם בהתחלה זה הקזינו. מה שבאמת עושה את המשחק למיוחד, לא כמו כל Need for Speed או כל הגרנד טריסימו או כל הדברים האלה, כל הדרייבר למשל, זה ההרחבה של הקזינו. הקזינו עצמה היא, זה פשוט מדהים, כאילו יש לי פה את האינפו על המולטיפלייר. הנה על כל המידע שלי, תשימו לב שכל אחד מהשעונים בצד שמאל, כל העיגולים האלה, על צבע אחר, כחול, צהוב, ורוד, כתום וירוק, ברגע שאני עושה סוגר
עיגול, אני מקבל עוד דברים ועוד דברים, כאילו כל הזמן אני משתדרג, משדרג דברים, מקבל כסף וקונה דברים, משדרג את המכוניות. בואו נחזור חזרה לכביש, אני אראה לכם עוד מכוניות. פה זה כל הקטע של ה... אם אני רוצה לדעת למשל להתחרות, אז יש לי פה מזג האוויר, לילה, יום, מה זה זה? ניוז צ'אנל זה... זה השחקני אונליין בגדול מפרסמים, וגם כן של ה... של ה... של המשחק עצמו. DLC help, זה לא מעניין. ה-DLC בעצם זה הקזינו. בוא נצא מזה, נחזור למכונית. זה דוגמה של בית כביכול. עכשיו נעביר את הסרטון הזה. בגדול, זה המכונית שלי. אני צריך להמשיך להתחרות כביכול בשביל לקבל עוד דברים. עוד דבר, אני אראה לכם מה שיפה פה. יש פה טונה של מכוניות, כאילו סוכנות למכוניות, למשל שברולט. שברולטים, שברולט קורבט ופורד מוסטנג. עכשיו אם תשימו לב על איפה שמסתובב פורד מוסטנג, רשום C4 ולמטה C3. C4 ו-C3 אני כבר עשיתי, אני נמצא ב-A4, אם תשימו לב בצד ימין למעלה רשום A4. אז אני, אם אני רוצה לקנות מכוניות, אני צריך למצוא רק A4 כביכול. אז פשוט זה לעשות סטיקרים על המכוניות, לשדרג, ואז מעלה בעצם את הקולקשן, כאילו את הקולקשן של, של עצמך כאילו, וככה אתה יכול, כמו שאמרתי, לשדרג את המכוניות. בוא נחפש סוכנות מכוניות אחרת. כאן אני יכול לעשות אפגרייד לרכב, וגם כמובן לדיסקאברי. אני מעלה בעיגול הכתום שמובלט לכם פה, מעלה את זה, וגם עוד פעם זה ה-XP. ככה אני צובר דברים ומשדרג את המכוניות. בוא ניכנס שנייה פה לאלפא, נראה מה אלפא מציעה. אני צריך A4. עכשיו כל ה המכוניות האלה בעצם זה A7, זה יותר מתקדם. זאת אומרת אני יכול לקנות, אין לי שום בעיה, בואו נלך לזה, אני יכול לקנות, אבל חבל לי לבזבז את הכסף, זה לא כל כך, זה לא ייתן לי כלום בעצם. זה הסוכנות מכוניות שאני נכנס, אני פשוט מסתובב, מחפש לי איזושהי מכונית לקנות. מה זה? פגני זונדה רוקסטאר. תראו איזה מכונית, תראו איזה יצירת מופת. דבר כזה בחיים לא יהיה לי, ואני מאמין, מאחל לכם, אבל אני מאמין שלא יהיה לכם דבר כזה, אלא אם כן אולי באוטומוטור של פסח, מתי שהוא יביאו את המכוניות האלה לארץ, אתם תוכלו להצטלם איתם. אלפא רומאו 8C, מכונית ספורט. עוד פעם, זה A3, אתם שמים לב? צד ימין למעלה. אני לא צריך A3, אני צריך A4, אבל סתם נכנסתי בשביל לראות את הדגמים של המכוניות. אלפא רומאו, נפתח את הדלת, תראו איזה יפה היא. זה פשוט מכוניות שחבל על הזמן. כמובן שזה, רוב המשחק הוא גוף ראשון. אם אתם לוחצים R3 אז יש אפשרות להסתכל עם המצלמה מסביב. הנה הרכב שלי חונה בחוץ, ו אני יכול להוריד את החלון. אמרתי, בכל המכוניות, אם זה שלכם או לא שלכם, אני יכול לקחת אותו לטסט דרייב. בוא נצא איתו החוצה, נעשה איתו סיבוב, לבדוק את המכונית, ואם אני רוצה אני פשוט קונה אותה. אני צריך להניע את האוטו, תשימו לב הפתיחה, אתם רואים? כל מכונית כזאת זה בואו נראה, אני פותח את הסאנרוף, הנה, אני סוגר את הסאנרוף, אתם רואים? אני יכול לסגור את הסאנרוף, לפתוח את הסאנרוף,
זה, זה, זה מה שנחמד, כאילו, הם הביאו דברים שאני, אישית לא מצאתי ב, במשחקי מרוצים אחרים. זאת אומרת, כל הדברים, הפיצ'פקס האלה ש... נחמד. כמובן, אם אני עושה, כמובן שהרכב, הרכב נהרס, יש פגיעות בגוף הרכב, יש לכלוך בגוף הרכב, אם אני נוסע בבוץ, אז הוא מתלכלך. בואו אני אראה לכם אותו מתוך האוטו, תשימו לב שהשעונים עובדים. אני יכול להסתכל מאחור, הזאתי נתנה, הזאתי מפחדת שאני לוקח לה את האוטו, תראו איזה קטע, יושבת פה לידי. הזאתי מהסוכנות. אם הייתי יכול... מה זה, מישהו מצפצפ לי. אני יכול להסתכל אחורנית, אני יכול לפתוח את הגג, עוד פעם. הגג נפתח, הנה הגג נפתח. שמים לב? בגדול זהו, משחק מרוצים נחמד, באמת, פרי וול זה עולם חופשי, אפשר לנסוע, זה זוויות של הרכב כמובן, הנה 4, 3, ואני צריך להחזיר את האוטו לסוכנות, חוזר חזרה לסוכנות כביכול, הנה עוד, הנה שחקן אונליין, נראה לי שחקנית, שלב 11, היא גם כן חדשה בעסק, אני לא בתיק, אני יש לי 15, 14, לא יודע, משהו כזה. בואו ניקח את האוטו הזה לסיבוב, נראה איך הוא. בגדול עוברים מבחנים. עכשיו כל מכונית עם ההתנהגות כפי שלה, כמו שאמרתי. הסאונד פה מטורף, כאילו, מטורף. פשוט, חבר'ה, משחק מרוצים ממש טוב, לפי דעתי. כאן אין גג נפתח. אז איך אפשר לנהוג בזה בחורף? חרא של מכונית, סתם מכונית. לא שווה מה, אי אפשר לנסוע איתה בחורף? כל האוטו נרטב. זהו, בגדול. אפשר לנסוע ולהחליף, אני יכול לעבור אי, יש פה נמל תעופה. יש כאן נמל תעופה. מה קרה למכונית הזאתי? קראתי לה את הצורה. שאם אני רוצה למשל לעבור אי, אם אני רוצה למשל לעבור אי, אז אני פשוט מגיע לנמל תעופה, אני גם יכול לנסוע, אבל תאמינו לי, לנסוע 200 ומשהו קילומטר, וזה הרבה זמן. היה לי מרוץ, לפני שעליתי שלב, 120 קילומטר, מדוד על השעון, 40 דקות. 40 דקות אני רק נוסע, בשביל לסיים את המשימה. וזה משימות מאוד קשות, הצ'לנג'ים פה, לפעמים, אפשר להגיד, מוגזמות. כאילו, ממש מגזים, הם ממש הגזימו עם הקילומטרים, הם לא מרחמים פה על אף אחד. בואו נצא מהסוכנות הזאת. זה כמובן רכב שאתם מכירים, זה האלפא שאתם בטח רואים בכבישים ויש הרבה כאלה. זהו, בגדול, אני יכול להגיע למשל לסוכנות של פרארי או מרצדס, ואז תרשו לי שנייה להדליק סיגריה. בגדול זה סוג המשחק. עכשיו כאן אין הרבה סוכניות של רכבים, אבל אם אני רוצה למשל, הנה זה הלוח של האונליין, את
תשימו לב כמה שחקני אונליין יש פה. יש פה הרבה. כל ראש כזה זה נהג בפני עצמו. ורשום כמובן על מה הוא נוהג. זה נוהג למשל בפרארי. זה מה זה בוקטי. לפעמים יש יותר, לפעמים כל הלוח מלא ולפעמים זה ריק. אבל בגדול יש הרבה מאוד שחקנים. הנה זה הקזינו, אני יכול לסמן לי איזה נקודות אני רוצה. זה גם עשיתי. פה זכיתי ב-$250,000. אני רוצה לטוס לאי אחר. אני אגש לאיירפורט. אני אלך לדיילת. זה ממש. ונעבור אי. ושם המשימות ממשיכות בדיוק כמו פה, כמו שראיתם, אבל בנוף אחר, בגרפיקה אחרת, דברים אחרים, סכומים יותר גדולים, איביזה. שאם תשימו לב, המפות עצמם, זה מפות בחסות של גוגל. הם עשו פשוט כמו ב-GTA, הם עשו מודל אמיתי לפי האי. בואו נביא שנייה, בואו נראה כמה סוכניות יש פה. פה יש הרבה יותר, הנה, פה, וואה, פה יש הרבה יותר. תראו, כל סמל כזה זה סוכנות. זה יגואר, זה אאודי, זה סובארו, פרארי. תזכרו, אני צריך, אם אני רוצה לקנות מכונית, זה A4. בינתיים זה A2, זה הרבה יותר מתקדם, אבל אתם יודעים מה, בשביל לראות פרארים, בואו נלך שנייה, אני אראה לכם איזה מכוניות יפות יש שם, וזה סכומים אדירים, אני יכול לקנות לי פרארי, אבל אין לי בעצם מה לעשות איתה. הנה הסוכנות, תשימו לב איזה מכוניות יפות יש פה. דרך אגב, אני ראיתי פרארי ברחוב המסגר, פינת יצחק שדה, תקשיבו לי, לא האמנתי שיש פרארי בארץ. אני הייתי בשוק של החיים שראיתי את האוטו הזה. חבל שלא צילמתי אותו באמת. זהו, בגדול אני יכול להסתובב. הנה, זה אוטו שעולה $254,000. זה נראה לי פרארי פשוטה, לא משהו רציני. הלוואי על כולנו כזה אוטו במציאות. זה $186,000. לי יש $1,734,000, ותאמינו לי, לא ביי. טוב, נניח ואני רוצה לקנות אותה, אז כמובן אני בוחר לי צמיגים. אני יכול לבחור לי צבע כמובן, של פנים האוטו, מחוץ לאוטו. זה עניין של טעם. אבל אני לא רוצה, אני רוצה להיכנס רק להיכנס, get into the car. אני נותן פה מכות גז, אני לא יודע אם אתם שומעים את הסאונד. כמובן שיש פה את הקטע של החלונות, הדלתות, אם אני רוצה לפתוח כמו כל מכונית אחרת במשחק. זה אוטו שהגג נפתח רק כנראה אם אני יוצא החוצה לסיבוב. זו פרארי 430, זה כבר, תשימו לב איזה יופי של גרפיקה יש למשחק הזה. זאת אומרת, המודלים של המכוניות, שזה משהו מדהים, כאילו, חבל על הזמן. מזה מאוד התלהבתי. זה הסוכנות של פרארי, אין טעם לקנות את זה בעצם, כי אומנם אני יכול, זה $660,000, וואו. לראות כזה אוטו במציאות, אחי, זה משהו מטורף, כאילו, חבל על הזמן. אין טעם לקנות, מה זה, זה פרארי ישנה נראה לי. תראו, זה אוטו יפה. הייתי מוכן לקבל אחת כזאת. זהו, בגדול, זה ככה מתנהל המשחק. אם אני רוצה לקנות מכונית, אני נכנס,
היא נותנת לך את כל הרשימה של הפרארי כביכול, ואתה פשוט משווה גם, אם תשימו לב כשאני מעביר, אז כל הלוח בצד ימין, הספיד, הברייקינג, כל הנתונים של הרכב, אם אני צריך אוטו יותר טוב, פחות טוב, אני פשוט קונה, והמחירים כמובן נמצאים בצד ימין, אבל אני לא צריך, כמו שאמרתי, חבל לבזבז את הכסף, המיליון שאני, הנה עוד שחקן אונליין, וואה, זה ממש טרי, זה שלב 9. אני יכול להיכנס אליו, אל כל שחקן, add to friend, אני יכול להוסיף אותו חבר, אני יכול להיכנס לעולם שלו, להשוות מה אני עשיתי, מה הוא עשה, כל הנתונים שהוא עשה רשומים, רשומים. וזהו, בגדול, זה החוץ. בואו נצא מפה, אין לי מה לעשות פה. חברים, אני עושה הפסקה כמה דקות ואני חוזר, יהיה עוד חצי שעה על סרטון, ובסרטון הזה אני נכנס לקזינו, אני אתחרה, אתם תראו את הנהיגה של המכוניות, אני אשים סאונד שאתם תקשיבו באמת למנועים, כי הסאונד פה, למי שיש מערכת סראונד בבית, זה משהו מטורף, יחשבו שהוא פתח מסלול מרוצים של מרוצי מכוניות שהשכנים לא יזמינו לו משטרה. אז חברים, כמה דקות אני חוזר, תצפו לעוד סרטון, הוא יגיע. ביי.